בחדשות, היום בחדשות, ילד מת, עבר אחרי 2 פרקים לעשות יוגה שם. רגע. רגע. מה זה? טלפון? מאיפה יש פה טלפון? הפעם אני אסתכל עליו לפני שהוא נעלם. רגע, מצמצתי? איפה הטלפון? איפה הטלפון? רגע, מה זה אצלו ביד? זה טלפון? איך? תגיד את ילד מת, הוא לא מת בסוף? רק אל תהיה בטלפון. רגע, אבל איפה? ילד מטפס. רגע, זה לא ילד מטפס שם למעלה? איך הוא משם? עבר לשם. הוא צרח משהו. מה הוא צרח? הוא צרח, הסלאם עליכום. זה אומר שזה לא ילד מטפס, לאן הוא ברח. בפרק הבא אנחנו נדע כשהמסע נמשך. רגע, אבל המסע עדיין לא נגמר של הפרק הזה. בגלל איפה הטלפון של ילד מת עכשיו? תגיד שלום. תגיד. הוא לא יודע לומר שלום, הוא כמובן, הוא מת, זה הרוח שלו, הוא עושה יוגה. ילד מטפס! תגיד, אני לא אוהב לטפס, ואני לא אתן לך שום דבר. כי אתה הילד המטפס. טיפ, סלאם עליכום. זה ציפור! הוא אמר טיפ! הוא אמר טיפ! זה לא יכול להיות! איך אנחנו נתקן את זה? כשהמסע נמשך!